הראשון? רוני. עצלן. אוף, אף פעם אין לי כוח לכלום. השני? טוני. אני אף פעם לא זוכר כלום. לא. השני, טוני המתקשה. אני אף פעם לא זוכר כלום. השלישי? דני. הקנאי. אוף, אני תמיד מקבל 99 ולא 100 כמו דני. והרביעי, ג'וני המצטיין. קיבלתי 100, קיבלתי 100. עכשיו כולם הולכים לבית ספר ביום האחרון. איזה דרך? בוקר טוב תלמידים, מה שלומכם? אני המורה שלכם כלנית. היום הוא היום שכולכם חיכיתם לו, היום האחרון של הלימודים, שבו תגלו איזה פרח אתם. מי רוצה להראות לי צלבי הצמיחה? דוני וג'וני, בואו. מה השלב הראשון? מה אתם עכשיו? ומה השלב השני? ומה השלב השלישי? משקים אותנו ואנחנו בגאים. ומה השלב הרביעי? מתחילים לצאת לנו עלים. והחמישי? הפרח בורח. ואתם אמנון ותמר. קדימה טוני, בוא. אני לא יודעת עכשיו הראשון. תנסה, רק את שני השלבים האחרונים. טוב, הנה העלים. כן, ומה השלב הבא? פרח. אתה פעמונית! ועכשיו תורך, רוני. אין לי כוח, אני לא רוצה. רוני? בוא מיד. רק את שני השלבים האחרונים. קדימה. הנה העלים והפרח. יופי, כל הכבוד לך! אתה סביון! ועכשיו כולכם פרחים! להתראות לכם! היה גול. לא היה. בטח שהיה, לא רוצה. היי, תראה מה אתה עושה. מה אתה עושה, ילד? חוטף עגבנייה, ברור. זה לא עגבנייה, זה פרח. סליחה, אני פשוט לא מבין בצמחים. יש לי חבר שאבא שלו הוא דוקטור. מיקה, את יכולה לקרוא לו? דוקטור צבע? בוא.
אוקיי, אני אסביר לך מה זה, איך לקטוף צמחים. זה העגבניה, ואתה לא יכול לקטוף אותה כשהיא ירוקה. היא לא בשלה, אי אפשר עוד לאכול אותה. רק כשהיא אדומה אתה יכול לקטוף אותה. עכשיו, את זאתי אתה יכול לקטוף. ואת זאת לא, נכון? לא. את זאת לא לקטוף. וקוטפים מהשור. אמא, היום למדתי משהו. מה למדת? שעגבניה ירוקה אסור לקטוף אותה וצריך לפלוט אבל למה אתם מחלות שמח? לא יודע, אולי בגלל העשבים השוטים. מה? העשבים השוטים. והסבתות אוכלות. לא, עשבים שותים. עשבים שותים? עשבים שוטים? נו שתיים, אז מה נעשה? אז מה נעשה? אולי נקטוש את העצבים השוטים. עוף מפה. שיבולת בשדה קוראה ברוח מעומס גרעינים כי רב ובמרחב הרים יום כבר יפוח השמש כתם וזהב הורו הוי הורו שורו בני כפרים כמה בשלה כבר על פני הכרים קיצרו שלחו מגל את ראשית הקציר הורו הוי הורו שורו בני כפרים כמה בשלה כבר על פני הכרים קיצרו שלחו מגל את ראשית הקציר שדה שעורים תמה זר חג עוטרת שפע יבול וברכה לקראת בו הקוצרים בזוהר מזהרת חרש לעומר מחכה הבו הניפו נירו לכם ניר חג לקמה את ראשית קציר קיצרו שלחו מגל את ראשית הקציר הבו הניפו נירו לכם ניר חג לקמה את ראשית קציר קיצרו שלחו מגל את ראשית הקציר